ריבה ואריאנה היו בתוך אחד האוהלים יחד עם מאק, שהראה להם חלק מהציוד שהם השתמשו בו. מסתבר, כמו שאריאנה חשבה, ששלושת האנשים עבדו על משהו שדומה להצגה. לפי מה שהם הסבירו להם, המכשיר השחור שטרי החזיק זוכר את מה שהם מכוונים אותו עליו, ואחר כך הם יכולים לקחת את כל הדברים האלה ולחבר אותם ביחד, כדי ליצור הצגה מורכבת שאפשר לראות אותה כמה פעמים שרוצים. הם לא ממש הבינו למה הכוונה, וריבה ואריאנה החליטו שהן רוצות לראות בדיוק במה מדובר. מאק הראה להם כל מיני מכשירים שהם הביאו איתם מהעולם ממנו הם באו, שבעזרתם הם מכינים את כל ההצגה הזאת. שתיהן התעניינו בדבר מאוד, אם כי ריבה התעניינה בעיקר באיך הם עושים את זה, בעוד אריאנה התעניינה יותר בהשלכות של הדבר. זו טכנולוגיה יחסית חדשה, רק של מאות השנים האחרונות, הסביר להן מאק. זה התחיל עם הצילום, ואז עבר לצילום של וידאו, ולאחר מכן לעריכה. וגם יש את הקטע של הסאונד כמובן, שנוסף מאוחר יותר. שתי הבנות לא הבינו לגמרי את מה שהוא אמר, אבל הן הקשיבו בעניין. הן הסתכלו על מכשיר שבעזרתו, לפי מה שמאק הסביר להן, הוא מחבר את כל מה שהם אספו, או מה שהוא קורא לו חומרי הגלם. בטח לכן זה ממש מיוחד, אבל אני רגיל לזה. כשחושבים על זה, זה באמת מדהים. אני חושב שמה שהכי מדהים זה איך האנשים הצליחו באמת לחשוב על כל הדברים האלה, אמר מאק. אני מניח שבשונה מקסם בעולם שלכם, את הטכנולוגיה בני אדם היו צריכים להמציא. אני מניחה, אמרה אריאנה. אבל זה לא כאילו קסם הוא דבר כל כך פשוט. וגם קסם אפשר לפתח ולשפר. אני מודה, זה ממש מעניין אותי, אמר מאק. תוכלי בהזדמנות להסביר לי על הקסם שלכם? אם יהיה לי זמן, חיכה אריאנה. אז הטכנולוגיה הזאת, איך קראת לזה? וידאו? כן. היא דבר נפוץ בעולם שלכם? מאוד, אמר מאק. כשהייתי ילד, היא הייתה פחות נפוצה. היה אפשר לראות רק סרטים בקולנוע ובתוכניות טלוויזיה. הייתה גם אפשרות לצפייה בדיסקים, אבל מאז יש וידאו בכל מקום. לכל אחד יש מכשיר אישי שיכול לצלם ושאפשר לראות בו סרטים. לכל אחד תופתע ריבה. אז מה, כולם עושים מה שאתם עושים? לא, חייך מאק. המצלמה של הטלפונים היא טובה, אבל היא לא הכי נוחה אם רוצים לצלם סרטים איכותיים. וגם יש דברים שצריך לדעת כדי לצלם שוטים טובים. והאפשרויות במצלמה מקצועית הרבה יותר טוב מקצועיות. וגם כדי לצלם סרט צריך להבין את השפה של הקולנוע, והוא השתתק כשהוא ראה ששתי הבנות מסתכלות עליו במבטים מבולבלים. טוב, בקיצור כדאי מאוד ללמוד את זה באופן מקצועי אם רוצים לעשות את זה כמו שצריך, אמר. חוץ מזה זה לא כאילו סרטי וידאו הם רק לקולנוע. הם משתמשים בווידאו לכל מיני דברים. מה זאת אומרת? שאלה אריאנה. טוב, אנחנו מתעסקים בצילום בסרט עלילתי, כמו הצגה, כמו שאמרת. אבל אפשר לעשות גם סרטים דוקומנטריים שעוקבים אחרי אירועים או אנשים אמיתיים. אפשר גם להשתמש בווידאו לצרכים חינוכיים, ללימודים, או לחדשות, או לתקשורת, או להוראות בטיחות ודברים כאלה. עכשיו כשאני חושב על זה, סרטוני וידאו מקיפים את החיים שלנו הרבה יותר ממה שחשבתי בעבר. וואי, אז זה רק מראה כמה העולמות שלנו שונים אחד מהשני. וואו, אמרה אריאנה, אז אתה אומר שזה כלי שאפשר להשתמש בו לבידור, אבל גם למטרות אחרות? אני מניח שכן, אמר מאק. קצת כמו קסם, שאלה ריבה את אריאנה בחיוך. כן, אבל אני לא חושב שאפשר לפגוע באנשים עם סרטים, אמר מאק. אלא אם כן מדברים על פרופגנדה. העולם שלכם נשמע מאוד מעניין, אמרה ריבה. יש עוד דברים מעניינים חוץ מהווידאו הזה? עוד טכנולוגיות או דברים כאלה? אני לא יודע, אמר מאק. רוב הדברים האלה ברורים לנו מאליו. חוץ מזה, אני לא לגמרי יודע מה יש ומה אין בעולם הזה. יש לכם כלי רכב? מחוץ לאוהל ישבו מייקל ואלכס ליד מדורה, וטרי עמד לידם, וכיוון לעברם את החפץ השחור בהתלהבות. אחרי שהוא השתכנע שהם אכן הגיעו לעולם אחר, הוא אמר שהוא הולך לתעד את מה שקורה להם שם, ואולי זה יהפוך למה שהוא קרא לו סרט דוקומנטרי קצר, שמתאר אירועים מעולם אחר. מייקל לא ממש הרגיש בנוח, אבל נראה היה ששום דבר לא מפריע לאלכס. האמת היא שמייקל גם מתעניין במה שקורה בתוך האוהל לריבה ולאריאנה, אבל הוא היה הרבה יותר מודאג מההתנהגות של אלכס. הוא החליט שעכשיו, כשהם נחים במחנה, הוא יוכל לנצל את זה ולשאול את אלכס מה כל כך מפריע לו ביער הזה. אחרי שהוא שאל אותו, אלכס הסתכל עליו לכמה רגעים, והיה נראה שהוא מתלבט איך לענות על זה. אחרי זמן מה של שקט, הוא ענה לו. האמת היא שאני גדלתי ביער הזה. התשובה הזו הפתיעה את מייקל. זה ממש לא היה הכיוון שהוא חשב שהסיפור של אלכס ילך. הוא חיכה שאלכס ימשיך, אבל אלכס רק הסיט את מבטו. כאילו לא נעים לו לדבר על זה. אז הוא החליט לנסות לברר עוד קצת פרטים. אז זה לא דבר טוב? אם גדלת פה, זה אומר שזה מקום שאפילו ילד יכול לשרוד בו. אלכס החזיר את מבטו והסתכל לתוך עיניו של מייקל. הבעת פניו הבהירה לו שהוא טעה בהערכת המצב.
נראה לך שהייתי יוצא ככה אם הייתה לי ילדות רגילה? מייקל לא ענה. סליחה, אני לא אוהב לדבר על התקופה ההיא, אמר אלכס. זה קוראים לי להרגיש פגיע. הוא השתתק שוב ונאנח. שמעת פעם את השם קיובריין? השאלה הזו הפתיעה את מייקל. שוב הוא ממש לא ציפה לשמוע את זה, אבל נראה היה לו שהוא מתחיל להבין. כן, עלה לבסוף. מה אתה יודע? הבנתי שיש שמועות שונות בכל מקום. זה שם של רוצח, אמר מייקל. רוצח שהרציחות שלו תמיד אלימות במיוחד. הוא אוהב בעיקר לרצוח קבוצות של אנשים. תמיד יש שלוליות של דם וגופות מבוטרות. הסיפור הזה היה אחד הדברים היחידים שגרם לטרי, שעד עכשיו עמד לצידם והפנה לעברם את המכשיר הגדול בחיוך, לאבד את החיוך שלו. השם שלו התפרסם בגלל שלפעמים יש אנשים שמצליחים לברוח, או שאולי הוא מאפשר להם לברוח. איש לא יודע מה המניעים שלו, איך הוא נראה, או אפילו בין כמה הוא. שמעתי אנשים שמאמינים שמדובר בשד. אני חושב שהדבר היחיד שכולנו מסכימים עליו היה השם שלו, והעובדה שמדובר בגבר. לכמה רגעים אלכס לא אמר דבר, ולבסוף הוא אמר, לא ידעתי את כל זה. כל מה שידעתי זה שהוא רוצח. והוא הרג את ההורים שלי. אתה רציני? שאל מייקל. איך אתה יודע שזה הוא? לא ראיתי את הרצח. מישהו פרץ אלינו הביתה, לא ראיתי מי הוא, ואבא שלי שלח אותי ואת אמא שלי לברוח. הייתי ממש קטן וברחנו ליער הזה. מתישהו שמענו צעקות מאחורינו, אבל אני לא זוכר מה הם היו או מי צעק אותן. אמא שלי החביאה אותי באיזשהו מקום, ואמרה לי להיות בשקט. היא התרחקה, אבל עדיין שמעתי אותה. היא דיברה עם מישהו. היא צרחה, לא הבנתי מה היא אמרה, אבל אני זוכר שהיא אמרה את השם של אבא שלי, ומשהו כמו, אתה קיובריין, נכון? אחר כך שמעתי רעשים נוראים, כאילו משהו נקרא, ואז אמא שלי השתתקה. פחדתי לצאת מהמחבוא שלי. שמעתי מישהו מחוץ למחבוא שלי נושם וממלמל משהו, אבל אז נשמע רעש מבעד לעצים, ושמעתי צעדי ריצה. רק כשהייתי בטוח שהרוצח הזה הלך משם, יצאתי מהמחבוא שלי. ואז ראיתי אותם שם. מייקל היסס לשאול את מי הוא ראה. המפלצות האלה אכלו את הגופות של שני ההורים שלי. פעם שלישית, אלכס הוסיף לסיפור משהו שמייקל לא ציפה לו. מפלצות? שאל. אין לי מושג איך קוראים ליצורים האלה. חיות פריות שנמצאות ביער הזה. הן פעילות בעיקר בלילה. נמשכות לדם, וכשהן רעבות לא אכפת להם משום דבר חוץ מאוכל. הניחוש שלי הוא שקיובריין הרג את אבא שלי בבית, לקח אותו ליער משום מה, בשד יודע למה. הרג את אמא שלי, וכשהיצורים האלה התקרבו, הוא ברח משם. אבל זה רק הניחוש שלי. מייקל בלע את הרוק שלו. איך אתה יודע את הדברים האלה על המפלצות האלה? הם ניסו לאכול אותי, אמר מייקל. בהתחלה פחדתי פחד מוות, ברחתי מהם וחייתי ביער לבדי. שרדתי רק מפירות. לאט לאט התחלתי ללמוד, בעיקר מהמפלצות, איך לשרוד ביער, איך לצוד. אני לא מסתיר את העובדה, חלק מהתכונות שלי קיבלתי מההתנהגות שלהם. בשלב מסוים אני חושב שאפילו המפלצות התחילו לפחד ממני, או שאולי הם חשבו שאני אחד מהם, כי הם הפסיקו לנסות לאכול אותי. אם כן למדתי שאסור להיות פצוע לאדן, כי אם הם יריחו את הדם שלי, הם לא יססו לאכול אותי. מייקל שוב בלע את הרוק שלו. אמרתי לך, לא הייתי יוצא כך אם הייתה לי ילדות נורמלית, אמר אלכס. כשאריאן אמרה לעבור דרך היער הזה, ממש לא רציתי להסכים. אבל לא רציתי לגלות לכם את הסיפור הילדות שלי, אז לא ממש יכולתי למחות. אמרתי שכל עוד נצא מכאן עד הבוקר, הכל יהיה בסדר, אבל אז פגשנו אותם, אמר מייקל, והסתכל על טרי. אנשים חסרי הגנה שבאו ליער הזה לגמרי בטעות, מעולם אחר. תמיד חשבתי שאתה אדם אלים, סדיסטי וחסר לב, אבל אני רואה שדווקא אכפת לך מאנשים חפים מפשע. כנראה שלא לגמרי הפכתי להיות אחד מהמפלצות האלה, אמר אלכס, ולא היה יכול שלא לחייך. בסדר, אמר מייקל ונעמד. טרי, בבקשה אל תתייחסו אליי. צלם סרט או קומנטרי הוא כמו זבוב על הקיר, אמר טרי. אין לי מושג מה זה אומר, אמר מייקל. יש לכם איזשהו אמצעי להגנה עצמית? טרי ננח. למק יש אקדח, אני חושב שגם לג'ק יש משהו. זה נשק? נשק לטווח רחוק, אמר טרי, אבל מספר היריות מוגבל. בסדר, אמר מייקל. אלכס, אתה חושב שהמפלצות יבואו אלינו? סיכוי מאוד גבוה. הם בטח נמשכים לאש של המדורה שלנו, אמר אלכס וגם נעמד. אתה מתכנן להילחם בהן? אני לא חושב שיש לנו ברירה, אמר מייקל. לא נראה לי שנצליח לברוח כולנו, ואין סיכוי שאנחנו מפקירים את האנשים האלה. בסדר, אמר אלכס, אני איתך. מייקל הנהן. טרי, ברגע שיש איזשהו סימן למפלצות האלה, אתה נכנס לאוהל ולא יוצא ממנו, הבנת? ותשמור גם על ריבה שלא תצא. רגע, התחיל טרי. אמרת שג'ק ומק יכולים להילחם. הם יכולים להילחם איתנו, אבל אתה וריבה לא יכולים, אז אתם לא יוצאים מהאוהל בשום אופן. היי, אתה לא הבוס שלי, הוא מנסה להגן לחיים שלך, קרא אלכס, וברגע בא השתתק. שמעתם את זה? טרי ומייקל השתתקו גם הם שמעו רכשים מבעד לעצים. זה בטח הם, אמר אלכס. טרי בלע את רוקו.
טרי תיכנס לאוהל ותקרא למק ואריאנה, ושלא תעז לתת לריבה לצאת ממנו, קרא מייקל, והרים את המטה שלו ששכב על הקרקע. טרי ניסה למחות, אבל כשהבין שאין לו ברירה, הוא הלך לכיוון האוהל בו היו הבנות עם מק.